וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי. ויש לי סוד קטן שאולי כבר אמרתי לכם ואולי אתן יודעות על עוד מישהי שעושה את זה, אבל אני הרבה פעמים בסוף היום, ועכשיו 1:55 בלילה, אני עובדת מחר, אל תחשבו שאני כזה, לא. הרבה פעמים בסוף היום, לפני שאני מורידה איפור, אני מתאמנת על אייליינר. וזה לא תמיד רק אייליינר, הייתה תקופה ארוכה שזה היה גם צליות ודברים כאלה, אבל עכשיו אני מרגישה יחסית בטוחה בכישורי האיפור הכלליים שלי, אבל אייליינר זה משהו שאני תמיד, תמיד, תמיד צריכה להתאמן עליו. אז על הדרך אני גם אנסה עוד קצת את האייליינר החדש של מילוקה, שהכל שם חדש, שאני מאוד מתרשמת ממנו בינתיים דרך אגב. אז לדעתי הסרטון סקירה של מילוקה עלה כבר, ואני רוצה פשוט שתצטרפו אליי ואנחנו נתאמן ביחד על אייליינר, ואני אתן אולי כמה טיפים לאייליינר על אפפיים מכוסים כמו שלי יש. אז אני אקרב אתכן אליי קצת ובואו נתאפר. היי, שלום. אז עשיתי מדריך ללוק הזה, זה לדעתי עלה כבר, זה השני לוקים עם הפלטה של ג'ייד, האקסטטיק, שאני מאוד אוהבת. ואני הולכת להשתמש באייליינר הזה, זה נקרא Hold the Line Eyeliner, All Day High Shine Precision Eyeliner. זה מוצר שמשקשקים. אני אישית מעדיפה אייליינר שהוא מט, אני חושבת שזה יותר יפה ויותר מחמיא ויותר טוב ויותר מוצלח. ויותר חכם ויותר נחוץ, סתם, לא יודעת, אני מעדיפה, אבל זה לא משנה, כי זה מה יש. אני הולכת בעצם לנסות לעשות אייליינר שווה בשתי העיניים עם איזושהי יציאה. זה גם טיפה מאתגר בגלל שיש לי מסקרה, כמו שאפשר לראות, והריסים קצת מפריעים, במיוחד עכשיו שהם כל כך ארוכים. טיפה מנגבת את השאריות על הדפנות של הזה. ואני בדרך כלל מתחילה מהזווית הפנימית, או משהו כזה, שיט. מנסה לעשות איזשהו קו יחסית אחיד. ממש כך. אז זאת זה איזשהו מקום טוב לי להתחיל את האימון שם. עכשיו, בגלל שיש לי אפפיים מכוסים, אז אני לא הולכת לפתוח ממש את העיניים עד הסוף, עד שזה יתייבש. ופחות או יותר מרגישים כשזה עדיין רטוב, זה מין קריר כזה. אז אפשר להרגיש. אז מאוד מאוד קל בעיניי לצייר עם האייליינר הזה קו דק, זאת אומרת האפליקטור שלו הוא כזה קשיח קצת ומאוד דק. ככה אנחנו נראות כרגע. כן, לדעתי זה די יבש. אז זה מין צעד ראשון שאפשר גם להישאר איתו ככה. זה אייליינר לכל דבר, לא כל אייליינר צריך זווית וכנף וזה. אז אני אראה לכם איזשהו טריק שאני אוהבת כדי לעשות אייליינר חתולי על עצמי. אז מה שקורה איתי זה שכשאני פותחת את העיניים ישר, כמו שאתן רואות, אני מקווה שאפשר לראות, אז יש לי פה את הכפל הזה, שאם אני אמשיך עכשיו את הזווית החיצונית שלי ועשה קו, אז באמצע יהיה את הכפל. אז אני לא הולכת לעשות שם קו. טיפ. אני בעצם הולכת להתחיל את הקו שלי כמה מילימטרים מתחת לקו הריסים התחתון. כלומר, במקום פה, פה. ואני אעתיק את הזווית הזאת של העלייה של קו הריסים פשוט כמה מילימטרים מתחת. משהו כזה. אז אפשר לראות שזה לא יוצא ממש מהזווית החיצונית של העין שלי. אני מקווה שאפשר לראות, יש עכשיו את הריסים והכל. ואחרי שאני עושה עין אחת, אני אעשה גם את העין השנייה כדי לנסות להתחקות אחרי הזווית. למרות שבשלב זה, בגלל שיש לי כרגע איפור עיניים מלא, אז אם זה לא שווה, זה לא שווה. אתן יודעות, אני ממש איך לתקן. זה לא שאני עכשיו אשים שם קונסילר ואתחיל, לא, כאילו, הסיטואציה פה גמורה. וגם אחרי זה אני הולכת להוריד את זה וללכת לישון. אז זה יתרון, יתרון בעיניי. אז אני לא מותחת את האור כי יד אחת שלי מחזיקה את המראה, בגדול זה גם עדיף שלא,
אז מה שאני עושה עכשיו, אני מחברת בין הזווית החיצונית לכנף הזאת שיצרנו, ואני עושה את זה עם עין פתוחה. משהו כזה, זה טיפה על העוקם כרגע, לא נורא. מקווה שזה היה ברור ועל אותו עיקרון. וזה מאוד עוזר כשיש מעט מאוד חומר על המברשת, על האפליקטור עצמו. הרבה פעמים אם הוא רטוב מדי, אז זה יותר קשה. זה מה שיש כרגע, ואפשר לראות שיש מין פער ממש בזווית החיצונית, כי עשיתי בעצם את הכנף ועשיתי את הקו, ועכשיו אני רק צריכה לחבר ביניהם כמו שצריך. אז אני עוצמת את העיניים, חברת את הקו, כמיטב יכולתי. ככה אנחנו נראות כרגע. אז אני בקטע של זה, אני חושבת שזה קול. כשהעין שלי רפויה זה נראה ככה. זה, אפשר לראות שזה לא מקוטע בשום צורה, זה פשוט טיפה מעוגל, זה לא ישר. וגם כשאני מסתכלת, כאילו כשאני מסתכלת למטה, עוצמת את העין הזה יחסית ישר, אבל זה לא 100% ישר, ובעיניי זה בסדר. כאילו, כל עוד זה יחסית מחמיא, גם כשהעין עצומה וגם כשהעין פתוחה, אז זה לא חייב להיות מושלם. כאילו, זה איזשהו ממוצע בין שתי הסיטואציות, והאמת שאני חושבת שזה אחד האיילינרים הכי טובים שעשיתי, ובאמת היה מאוד נוח לעשות את זה עם המוצר הזה. הנה עוד משהו שלפעמים אני עושה עם האיילינר שלי, שזה לחבר את הזווית התחתונה עם הקצה התחתון של הכנף. ואז בעצם איבינו אותו טיפה, גם מבחינת העובי של הכנף, אבל לא העלינו את זה כלפי מעלה, כלומר זה עדיין לא חותך את הכפל הזה, הטבעי שיש לי, כי ברגע שהייתי מעבה את זה כלפי מעלה, אז זה היה פתאום נראה מקוטע כזה, היה איזשהו חלק שהוא היה נעלם בתוך הכפל הזה, אז אני מנסה להימנע מלסרטט שם קו, וזה יוצר איזושהי פשוט מין זווית אחרת לעין, מין צורה אחרת לעין, שלפעמים אני אוהבת, ולפעמים אני מעדיפה שלא. סך הכל, אני מרוצה, ואני מרגישה שהשתפרתי בחיים שלי, וששאפתי לגדולה, והתקרבתי לשם. ועכשיו, כשאני ממש accomplished ואישה של העולם הגדול, אז אני הולכת להסיר את כל העבודה הקשה הזאת, וללכת לישון, כי ממש מאוחר, ואני לא יודעת למה אני לא עייפה כרגע, כי לא ישנתי מספיק בלילה, וגם הלילה אני הולכת לא לישון מספיק. אז תודה רבה שצפיתן. רגע, בואו נעשה את זה כמו שצריך. אז תודה רבה שצפיתן, זה היה בתקווה סרטון קצרצר. כי הסרטונים שלי כמעט אף פעם לא קצרצרים, ואם הם כן, זה אומר שחתכתי בערך 40 דקות של חפירות. אז תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא. ביי. ביי. איזה טוב.